אמיר ועומר עושים מי יותר שווה בכיס. אין לך צבא הגנה לישראל. אין לך כזה. בונה, אני מגן על ישראל. מה אתה אומר? רק על ישראל? אתה מת ויש לי. אין לך נגד עין הרע. מה זה כן? מתחרות כזה? כן? וואי, מה, שתיים? בוא נראה לך אתגר גורגי כזה. אין לך טיק-טק. אין לך חזור. יאללה, את כפול. נגיד, עכשיו כל אחד נגיד מה יש לו, יאללה. תגידו כל אחד יש לי עכשיו. תמיד את הבנת גם, אני אשראה לי את הקצת. כן, עם השניים. כן. נה, תפסיק לרנדו, מה, איזה מגיע. כל הכבוד שמגיע לזה. תראי למשיח, עומר. משיח בתיק. טוב, אני נראה.